חג החנוכה, כאן, כתבה ריקי זקן. חג החנוכה, הנה הוא כאן, השמש הסתלקה, והנה, הענן. והחנוכיה מונחת, מחכה לכל אורח ואורחת. 8 ימים מכל חלון זורחת, 8 ימים אורה שולחת. חג החנוכה, הנה הוא כאן, 8 ימים של אור איתן. לכל יום נר משלו נוסיף, כל יום אור גדול מוסיף. כל יום גדל האור ומשמח, כל אורחת ואורח. חג החנוכה הוא כאן, לזכר כת שמן קטן, שהוציא האור מעין כי נגמר, ובכל זאת הספיק להיום ולמחר. אז בימים בירושלים היה בית מקדש, ומנורת זהב ואירה כל יום מחדש. אך באו יוונים, קיבו את מנורת הזהב, קבעו חושך מעכשיו, והיוונים היו רבים אז בימים בירושלים. אז בימים בירושלים, האור גרש את החושך, הביא עמו ניסים. ניצחון מעטים את הרבים, וקט שמן קט, אשר הספיק מ8 ימים. שמונה ימים של אור איתן, 8 נרות, יתנו אורם. חג החנוכה, הנה הוא, כאן. אור לחנוכה, כתבה ריקי זקן. אור קטן זורח, על עדן חלון מביט אליו ירח. אורי הקט זורח, הצטרף לו הירח, הצטרפו נא חבריה אל אורות חנוכיה. את חג החנוכה כל איש מכיר, את חג החנוכה כל איש מאיר. אורי הקט ואור ירח, וכולנו אור גדול שמח. כולנו אור לחנוכה. בא, כתבה ריקי זקן. חג שמח, חנוכה בא, להיות אורח.
והוא מביא חנוכיה ונרות צבעוניים. חנוכה באה להתארח 8 ימים. חנוכה באה להיות אורח, ויש לו ריח של סופגניה עם ריבה אדומה ולביבה מתפוח אדמה. יש לחנוכה ריח של אבקת סוכר. חנוכה הגיע והוא שר. מסובב סביבון בחדר, נס גדול היה פה, וכולנו מספר. חג שמח, חנוכה בא להיות אורח. ובכיסיו סביבונים ומטבעות זהב, לחלק בלב רחב. חנוכה בא לשמח, חנוכה בא להיות אורח. הסביבון, כתבה ריקי זקן. נס קורא הסביבון, סובב לו, סוב לו סוב, חנוכה בא לו טוב. גדול קורא הסביבון בקול, 8 ימים נופל וקם, כלל לא נרדם. היה קורא הסביבון בימים ההם, בזמן הזה שר, מסתובב עם חם עם קר. פה קורא הסביבון, סובב לו, סוב לו, סוב, חנוכה שמח לו וטוב. נס גדול היה פה קורא הסביבון, היום נדליק נר ראשון. סופגניה מתוקה לחנוכה, כתבה ריקי זקן. אצלנו במטבח היום שמח כל כך, שמן במחבת מוכן, הבצק תפח מזמן. לשנו הבצק רידדנו, עיגולים קטנים עיגלנו. שמן במחבת מוכן, זהירות, השמן חם, עיגול ועוד עיגול נכניס לשם. והנה הסופגניה מריחה ומתוקה, לכבוד חג החנוכה. אצלנו במטבח היום שמח, השמן במחבת רותח. סופגניות נתגן ולשכננו גם ניתן. אנו ערוכים, בחנוכיה נרות עומדים להדליק, כולנו מוכנים. ריקוד הסביבון, כתבה ריקי זקן.
נר אחד קפץ בראש, רצה להיות ראשון, להאיר את ריקוד הסביבון. סבי סבי הסביבון, רוקד סביב היום. נרותיי כולם אורים, שמונה נרות, שמונה ימים, את ריקוד הסביבון מאירים. סבי סבי הסביבון, רוקד סביב היום. כולנו כאן רוקדים גם כן, גם ילד, גם זקן. כולנו מאירים שמחים, לא רוצים לישון, רוקדים את ריקוד הסביבון. סבי סבי הסביבון, רוקד סביב היום. כל יום גדל אורי וזורח, כל יום שירי לחנוכה יותר שמח. באו פני האור, כתבה ריקי זקן. הנרות הללו באו לגרש את החושך. הנרות הללו באו להאיר. לכבוד חג החנוכה הם באו לשיר. חושך לך לך שחור, באו פני האור. ובאה לביבה, חמה ואהובה, וסביבון גם בא. שיר לנרות, כולנו נשיר, הנרות הללו באו להאיר. חושך, לך לך שחור, באו פני האור. האור שלך, כתבה ריקי זקן. יש לך אור בעיניים, אור של שמחה. יש אור בעיניך, זהו האור רק שלך. והאור הזה זורח, האור הזה מזמין אורח, זוהר כמו אילה סביב ירח. זיו פניך נפלאות, האור הזה לך הוא אות, שפניך מאירות. והאור הזה זורח, האור הזה מזמין אורח, זוהר כמו אילה סביב ירח. האור הזה שלך. יחד נאיר את העולם, כתבה ריקי זקן. אתה האור שלי,
אני, האור שלך. יחד נאיר את העולם בשמחה. ואם יגיע לו רגע חשוך של היסוס, מין רגע כזה של בלבול וחיפוש. אם יגיע רגע של גישוש באפלה, רגע של בעלה. תמצא את אורי, ואני אמצא את אורך. יחד נאיר את העולם בשמחה. אם יגיע רגע של חולשה, תחזק אותי, ואני אחזק אותך. אולי עכשיו אין לך חשק שיגיע הסתיו. אולי אצלך הרגע מבולבל ושחור, אז תשמע חביבי, כדאי שתדליק את האור. היום זה אתה, מחר זה אני. בואו נאיר את החושך אחד לשני. החושך שמח, זה נכון, כתבה ריקי זקן. החושך הוא כמו אשכולית, מה יש לו בפנים? אתה כבר תחליט. בא מלמעלה ובא מן הצד, יש לו עיניים בולטות במיוחד. החושך ליצן כזה חייכני, החושך חבר מאוד צבעוני. ואם תצלצלו בקצה הפעמון, תצא גחלילית, זה נכון, זה נכון. כי כשהחושך רוקד, ושוכח המון, זה נכון, זה נכון. אם לא תתבלבל, אם תבוא ותשאל, תגלה שהחושך לא מפחיד בכלל. החושך שמח ואין לו שעון, זה נכון, זה נכון. הסביבונים מוכנים, כתבה ריקי זקן. הערנו את כל הסביבונים, הם אמרו הרבה זמן הם ישנים, כאילו עברו כבר כמה שנים. שרנו לסביבונים שיר שמח, הם אמרו הרבה זמן הם ישנו סתם כך, חיכו שיגיע אורח. סביבונים צבעוניים, להסתובב ביחד, מוכנים.
לרקוד איתנו כאן בחג החנוכה. יחד אנחנו אור גדול, כתבה ריקי זקן. יחד נתחבר יד ביד, חברה וחבר. יחד אנחנו אור גדול, יחד אף אחד עלינו לא יכול. יחד נשיר כל ראשון, כל שני, יחד, אף אחד איננו משני. יחד נתחבר, יד ביד, חברה וחבר, יחד נשיר, יחד נעיר. יחד, אנחנו אור גדול, יחד, אף אחד עלינו לא יכול. יחד, החושך לא מפחיד, לא מסתיר. יחד, זה לזו, נעיר. יד ביד, נתחבר. יד ביד, חברה וחבר. יחד, אנחנו אור גדול. יחד, אף אחד עלינו לא יכול. יש אור, כתבה ריקי זקן. יש תקווה, זה האור שעלינו ישמור. מרגע של כפור, מרגע אפור. יש תקווה, זה האור שייתן לנו מסתור. מרגע של פחד, מרגע של רעד, מרגע לבד. יש תקווה, זה האור שייתן לנו יד. יש תקווה, זה האור שתמיד יחזור ולנו יעזור לצאת מכל בור. זה האור שבא באהבה ומביא את התקווה.